אז המטרה היא, זה לא אני עכשיו לחפש זוגיות למטרת הזוגיות. אני רוצה להבין את עצמי. אני חושבת שאם יהיה מישהו שאני אוכל לדבר איתו, אני אבין את עצמי יותר מהר. אולי לא, אולי כן. יכול להיות כי אז, כשאת לבד, על הראש שלך יש רק את השיגרון שלך. כשאת עם מישהו, עכשיו את צריכה שגם... או שהוא ימשוך אותך למטה, או שהוא ימשוך אותך למעלה. כי אם הוא משוגע אותה ממך. אז הוא ימשוך אותי לכיוונים... נכון. למרות שמצד שני, אם הוא משוגע יותר ממך, הוא ימשוך אותך יותר למעלה. למה? כי יש לך יותר מאבק. יש לך קונפליקט יותר גדול. כאילו, אם את לבד, זה לא רציני, אין לכם במי להילחם. כאילו, גירוי, מגלה אותך, זה כמו... אז בכל מקום, מה שאני בא להגיד, את צריכה להגדיר לעצמך מה אני מרוצה, אז מה אני מחפשת? מה מטרת הזוגיות? ולפי זה להחליט איך לפעול. אבל עד הסוף. לשאול מה המטרה? יש לי שאלה. כן, אם אתה רק לדו-שיח, אז אפשר למצוא חבר לדו-שיח. לא, אבל ככה נוצרת זוגיות. אבל ככה בדיוק נוצרת זוגיות. זה מתחיל ככה, וממשיך... מה אתה רוצה לסוגיות? אני לא יודע מישהו. אנחנו אמרנו מלכתחילה, רגע, אנחנו אמרנו מלכתחילה, מה זה נקרא זוגיות? אבל זה חייב שיהיה הבסיס המשותף. אנחנו אמרנו מלכתחילה, מה זה בכלל, תגדירי לעצמך, מה זה זוגיות? זאת, זה הבסיס. מה אני מגדירה כזוגיות? אז מזה התחלנו גם, שבעצם... אם זוגיות פירושו... אין לי אפילו שלט של מושג. מה... אז לא צריך זוגיות. זה לא אומר שאלה של מושג. אז לא אומר שאלה בכלל. לא, שנייה, תעצור, תעצור. ילד קטן, רגע, בוא, רגע, חכו. ילד קטן שגדל, הוא לא מחפש זוגיות, בסדר? הוא מחפש דברים אחרים. אלא מה? שמתישהו הוא אומר, קוראים לזה זוגיות. אני מחפש אהבה, אוקיי. תגדיר מה אתה מחפש? מחפש זוגיות. אבל לא מחפש את הזוגיות. מה זה זוגיות? זוגיות זה רק מילה שמתארת משהו. זוגיות זה מילת קוד מחפשת שמתארת משהו. נגיד שאתה אומר, אני רוצה כסף. אין לך שום דבר בכסף, מה אתה צריך את הכסף? אתה צריך את מה שהכסף קונה. הכסף עצמו לא נותן לך שום דבר. מה זה? הנה עוד נייר, כך, מה זה? עכשיו זה גם לא נייר, זה רק מספר. אתה רוצה 30 מספרים, מה זה? אתה לא עושה את זה לכלום. לא, אני לא צריך את הכסף, אני צריך את מה שלעשות עם הכסף. אבל לא צריך גם את מה שצריך את הכסף. כן, באתי להגיד. אם אני מגדירה לעצמי, נגיד היום אני מגדירה לעצמי X, מחר אני מגדירה, פתאום משתנה לי. מגדירה לעצמי Y. אתה מבין, יש לי משהו כזה ש... כל הזמן משתנה. עצרי, תעצרי, תעצרי. אתה מבין? זה גם בעיה. מה זה זוגיות עבורך? כל מה שכולם מדברים על זה. מה אני שאלתי? לא, מה כולם? מה את חושבת? אז אני חושבת כמו שכולם. אין לי מחשבה. מה את חושבת שכולם חושבים? אז בי, אל תספרי לסיפורים. מה בעינייך? המילה זוגיות אומרת לך משהו? כן. מה זה אומר לך? אבל לא תנאים, לאהוב מישהו ללא תנאים. אז תגידי, יפה, אז תגידי, אני רוצה לאהוב ללא תנאים, אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים, תגידי את זה. תגידי את האמת, אל תעטפי את זה בעטיפות שקריות. תגידי את האמת, אני רוצה לאהוב בלי תנאים. אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים, תגידי את האמת. אוקיי. לא, אל תעטפי. יש עוד כל מיני פרמטרים שהם... לא, תגידי. תגידי, אל, כי המילה זוגיות היא מילה שקרית בעיקרון. המילה זוגיות היא מילה שקרית. כן, כי היא מכסה למות... כי היא עוטפת את מה שאתה באמת רוצה, ואז אתה כמו משוגע, בסוף נתקע עם הזוגיות. אבל לא רצית בכלל את הזוגיות, אתה בכלל רצית משהו אחר מלכתחילה. זה כמו מלא אנשים שמכירים, ומתחתנים וכו' וכו', ואז אחרי 20 שנה הם עוד ביחד, ואין כמעט קשר ביניהם. ולמה הם שם? כי הם בזוגיות. אבל מה הקשר? אין קשר. כבר אחרי שנתיים בכלל לא... שנתיים? תלוי, ואז מביאים ילדים כדי למצוא קשר, ואז הילדים עושים, ואז הם קשר. כל פעם מחזיר פלסטרים, לא, נגיד לדוגמה, ששני בני זוג רואים שהם לא מתאימים. עכשיו, מה עושים? כן, אבל הילד זה כאילו עושים מזיקים, טוב, בוא נעשה אצלנו מזיק. עושים מזיק פה, אזיק פה, הנה. זה נתגע. עכשיו, מה היופי בזה? יש בזה סכל יפה. לדעתי. כי הדבק הזה... כל כך, אתה יכול להגיע למצב שאתה כל כך לא רוצה להיות בזוגיות, אבל הדבק הזה כל כך חזק, עד שאתה פשוט מגיע לכזה ייאוש, ואז אתה משלים את זה, ויש איזה סוג של... בכל דבר בעולם יש משהו יפה. עכשיו תגיד לי מה אתה רצית להגיד. בדיוק, אבל... לא משנה מה רצית, תגיד לי מה אתה רוצה להגיד. אוקיי, אני משתדל לבונן, לא לחשוב.
החשיבה שלי... אל תחשוב, רק להתבונן, אוקיי. בהתבוננות שלי אני יכול לראות שאני לא מדבר. ואני יכול להגיע למעמקים שאני לא יכול לפרש בשכל, אבל אני יכול לראות דברים. ואם זה נוגע במקרה לנושא של זוגיות, שאנחנו נחדר את זה לפה, אני יכול להגיד בשקט שאני לא מבין כלום. ואתה מאוד קרוב לנושא שאתה אומר שזה מלבוש שקרוב למציאות. רוצים הרבה יותר מזה, לא מגיעים לשם. אותם רוצים? יותר מזה, משהו, כמו שאתה קורא לאחדות להגיע, אנחנו אפילו לא יודעים את זה כבר. זה הבעיה, כי אני ראיתי שמשהו בחנוך הזה, שיש לו פסיכולוגיה ומכונת שקרים, פשוט אני לא יכול להגיע שום דבר דרך הפרסום. אני יכול להגיע למקום מסוים, ובהתבוננות אני מגיע למקום שמעמוקות, אני רואה שלא ניתנו לי משום דבר. מה אתה בא? אוקיי, זה מה שרצית להגיד. כן. אוקיי. מה את אומרת? שהוא צודק. לא, אני צודק. טוב, בואי נתקדם. אוקיי, בואי נתחיל מההתחלה. תקשיבי, שמתבלבלים, שהולכים לדרך. מתבלבלים ולא יודעים מה לעשות, עושים סטופ, מה אני רוצה? לא יודעת מה אני רוצה, עוד יותר טוב. בכלל עוצרים. איפה אני רצה? אולי דחפו אותי לפה. מה אני עושה פה בכלל? מה אני רוצה? מה אני באמת רוצה? למה אני רוצה את זה? מה המטרה? מבינה פשוט, תעצי סטופ, סטופ, מה אני רוצה? מה המטרה שלי? שום דבר לא קופץ לי, יש לי... עוד יותר טוב, רגע, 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 אם שום דבר לא קופץ, עוד יותר, פתרנו את כל הבעיות? עוד יותר טוב. נגיד שיש לבן אדם איזה בעיה. נגיד שיש לבן אדם איזה אומר, רגע, מה אני רוצה? כלום, אז אין בעיה. מאוד פשוט, יותר פשוט מה שאתה רוצה. יש לו בעיה אם זה שהוא לא רוצה. השאלה אם יש להם שבעיה. השאלה אם הוא לא יודע באמת. השאלה אם הוא באמת לא רוצה שום דבר. לא, מה קורה? כשאני לבד עם עצמי, כבר שאלתי אותך את זה, ועוד פעם, זה לא נכנס לי טוב, זה לא חדר לי. כשאני עם עצמי, בתוך הבית, ושואל את עצמי כל השאלות עם עצמי לבד, אני ממש מגיעה למקום מדהימי, לא רוצה כלום. עכשיו, איך שאני יוצאת מהבית, אני מתחילה לראות אנשים, אני פתאום מתעוררת איזה משהו שאני לא מבינה. פתאום נוחתים על הרצונות וכל מיני דברים. זאת אומרת, יש לי, כשאני יוצא מפתח בית, יש לי דברים אחרים. עכשיו, אני פה, זה בהרבה יותר קרוב למה שבבית שלי, כאילו שאני עם עצמי לבית. זה אבל נושא אחר, אני רוצה שנסיים את סיפור הזוגיות. מה לגבי זה? כשאני יוצאת החוצה, נגיד סתם, אתמול הלכתי, הייתי בסרט, לבד. אוקיי, הייתי שם מלא זוגות, ורק אני כאילו... למה הייתי בסרט? למה הלכת לסרט? למה הלכת לסרט? כי הייתי קודם... לא, לא, למה לך לסרט? למה נשאר בבית לראות סרט בטלוויזיה? כי יצאתי החוצה כבר. אז מה? ואז הייתי בהרצליה. ואז אמרתי... למה? הייתה לי... לא, מישהו אמר לי לסרט לזה? מה שונה ללכת לסרט? מה שונה ללכת לסרט וזוגיות? זה לא שונה. את יכולת לבחור לא ללכת לסרט. גם ללכת לסרט, זה בדיוק כמו זוגיות. ללכת לסרט, אתה עוד פעם מצמצם את עצמך. אוקיי, אז... זוגיות, אתה... בסרט אתה מצמצם את עצמך, אתה עכשיו שעתיים רואה את אותו דבר, בלי לזוז. אבל יש שם התפתחות, התרחשות, אבל מה זה שונה מזוגיות? גם זוגיות זה אותו דבר. בסרט יותר חי, יותר אמיתי. את אחת משחקניות. כן, זהו, אז אני... אתם חצי במאית. לצפות אבל בסרט זה יותר קל, מאשר להיות בתוך ה... להיות השחקנים. הבנתי, הבנתי. בקיצור, את רוצה סרטים, רק את זה בסוף. רק מה? היא רוצה חצי סרט, היא אומרת, היא רוצה סרט, אבל רק על תפקיד הצופה. אבל זה לא כל כך נכון, כי סרט מעניין זה סרט שאתה מצליח לחוות שאתה שם. כן, אתה מזדהר. בעיקרון. אתה לא, היא באה לך לפעמים, באה לך לפעמים. לא, אני מאבדת את עצמי. תקשיבי, בואי נחשב. יש שלב שאני מאבדת את הדבור, כאילו כשמסתכלת אני שפחת מכלום, אין לי... לא מרגישה את עצמי, רק אני צופה בסרט. גם שזה זוגיות, שאת יכולה כל כך להתרכז בשני, שאת לא זוכרת שאת קיימת. זה דבר, תסתכלי. בואי נתחיל מההתחלה. מההתחלה, מההתחלה זה אומר, מההתחלה זה אומר שכשיש לך התלבטות, את שואלת את עצמך מה אני רוצה, ובזה נגמר הדיון. מה אני באמת רוצה? אם אני באמת לא רוצה שום דבר, אין שום שאלה. ואחרי שאני באמת לא רוצה שום דבר, עכשיו בא לי, לא בא לי, כן בא לי זה? בא לי זה, לא בא לי ככה, לא בא לי. נתחיל ללכת ב... צעדים במה שאתה אומר, לצעוד בזה. עכשיו את מוכר. לצעוד בזה. עכשיו, בא לי זה לא... אוקיי, רגע, אז אתה, דבר איתי מולי. לא, כשאומרים בא לי, לא בא לי. לא משנה, מה אתה רוצה לשאול?
מה של זוגיות? איך הזוגיות שלך אולי תספר לנו? דבר על בשביל זה יש הפסקה עכשיו. זה נמדי, עד שהוא יזכר, אמרתי, יש סכר, איך שתיבטא, אתה לא יודע, עד שתזכר. זה יפה, כשאתה צופר בסרט... זה יפה, שאתה מתחיל לראות שיש דברים יפים בהרבה דברים. זה מה שיפה. זה גם יפה. זה יותר יפה. שלומי, אתה יכול לדבר? לא, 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 לא. לא נעים. טוב. כבר הזכרת? טוב, שאלות תשובות. היא שאלה. הנושא של זוגיות אבל לא. טוב, אז את הנושא הזה סיימנו אותו? כן.